אוקיי, זה השיר שנקרא אקלנטו. קודם כל, הוא בפריטה של שש שמיניות, או שלושה רבעים, יש שישה צלילים, זה יד ימין. בואו נתחיל ב-AM, נלחץ AM, אוקיי, אצבע ראשונה, מיתר שני, בית ראשון, אצבע שנייה, מיתר רביעי, בית שני, ואצבע שלישית, מיתר שלישי, בית שני, אוקיי, והבאס זה מיתר חמש, אוקיי? אז הפריטה הולכת ככה, אגודל על מיתר חמש, אצבע מצביעה על מיתר שלוש, עמה על מיתר שתיים, וקמיצה על מיתר אחד, ובחזרה, עמה ואצבע, אוקיי? אם אני עושה את זה מהר יותר, זה נשמע ככה. עוד פעם אני עושה. עכשיו כדאי לעשות את זה כמה פעמים רק בשביל להתרגל לפריטה. של השיר, בשיר הזה הפריטה הזאת היא מאוד מהירה, זה לא פשוט, אז כדאי לנסות לנגן את זה ממש לאט, ואם זה קשה פה ב-AM, פשוט לשים גשר על שריג 3 או 5 ולעשות אותו דבר, אבל לא ביחד עם השיר המושמע, כי זה לא יהיה באותו טון. עכשיו לגבי האקורדים, זה הולך ככה, יש לנו את AM, זה האקורד הראשון, אוקיי, מה שאמרתי קודם. אחר כך DM. DM זה אצבע ראשונה על מיתר ראשון, בית ראשון, אצבע שנייה על מיתר שלישי, בית שני, אצבע שלישית על מיתר שני, בית שלישי. אוקיי? והבאס שלי זה מיתר 4. אני מזכיר שסופרים לי למטה את המיתרים. אז מיתר 4 זה יהיה 1, 2, 3, 4, אוקיי? ובאותה צורה שעשיתי את האקורד AM, גם אני עושה אגודל, אצבע, אמה, קמיצה, אמה, אצבע. אוקיי? הוא גם פעמיים, יעני שתי תיבות. איך יודעים מה זה תיבה? בתיבה יש שישה צלילים, בגלל זה שנקרא שש שמיניות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, זה תיבה. אוקיי? אחרי ה-DM יש לנו G7, שזה אצבע ראשונה על מיתר ראשון, בית ראשון, אצבע שנייה על מיתר חמישי, בית שני, ואצבע שלישית על מיתר שישי, בית שלישי. קשה, אה? אוקיי. לא חייבים לעשות אותו בדיוק ככה, אפשר לעשות אותו גם רק אצבע ראשונה על מיתר ראשון, בית ראשון, ולהתחיל לפרוט ממיתר רביעי, פשוט. זה G7, האצבוע החלקי, האצבוע המלא, בסדר? הזרת פה לא עושה שום דבר. המלא נשמע יותר מלא מן הסתם, והחלקי הוא יהפוך להיות גם מלא בשלב מסוים, אז זה בסדר גמור לעשות אותו חלקי, זה עדיין G7. אוקיי? עכשיו G7 יש לנו תיבה אחת, ואחרי זה אני גם מצלם את ה... עושים תמונה של האקורדים, של איך זה נראה על הדף. אחרי G7 יש לנו את EM, אצבע שנייה על מיתר חמישי בית שני, אצבע שלישית על מיתר רביעי בית שני. אוקיי, היד טיפה הולכת הצידה באלכסון, ופורטים ממיתר 6, יעני המיתר הכי עליון, אוקיי? ולא להתבלבל עם E, שאנחנו מוסיפים את אצבע ראשונה, זה EM, E מינור, E מיינור. הצבע שלו הוא... גוון, בוא נקרא לזה, עצוב או מרגש, אוקיי? אוקיי, אותו דבר, נעשה אותו כמה פעמים, אחת, שתיים. אפילו שאנחנו לוחצים פה על, על המיתרים 5 ו-4, אנחנו בעצם לא מנגנים אותם בפריטה שלנו, כי האגודל היא על מיתר בס,
ואז האצבע היא על מיתר שלישי, שני וראשון. אז תשאלו אותי למה אני עושה את הלחיצה, בגלל שזה יותר נוח להתרגל שזה EM. אם אנחנו נגן את השיר הזה בפריטה כזאת ולא נלחץ, נתרגל לא ללחוץ, אז זה יותר קשה, בגלל זה אני לוחץ. אוקיי, אפילו שאני לא משתמש בהם כרגע, אבל שבראש שלי זה יישאר EM נראה ככה. אחרי זה, זה חוזר לעוד שני תיבות של EM. אוקיי? תמונה של השיר, של האקורדים. אוקיי, זה נראה ככה. AM, תיבה אחת, עוד תיבה של AM, DM, DM עוד פעם, G7, EM, AM, ועוד פעם AM. כל השיר פחות או יותר חוזר ככה, אני טיפה הפשטתי את זה כי זה מורכב גם לנגן כל כך מהר. ולעשות את זה בצורה שהוא מנגן בהקלטה ששמעתי. עכשיו אני אנגן את זה פעם אחת לאט את כל הסיבוב. נתחיל מ-AM, פעמיים AM, DM אותו דבר, פעמיים או המלא, פעם אחת, או החלקי, גם פעם אחת, תיבה אחת בלבד, ואז EM, תיבה אחת בלבד, ואז AM, שתי תיבות.